חברים אהובים, היום נעצור לרגע ונביט ב5 אמיתות עוצמתיות, לקחים שלעיתים מיוחסים לאדם שהבין הצלחה, חדשנות ושבריריות החיים, סטיב ג'ובס. בלי קשר למקורן, אמיתות אלו נושאות חוכמה שמדברת אל לב האדם. במרוץ חיי היומיום אנו שוכחים את הפשוט והבסיסי ביותר, אך בסוף החיים, הדברים שאנו רודפים אחריהם, הלחץ שאנו נושאים והרכוש שאנו נחזים בו, כולם חושפים את משקלם האמיתי, ופעמים רבות מתברר שמשקלם קל בהרבה ממה שדמיינו. נלך יחד דרך האמיתות הללו לאט, כאילו אנו מחזיקים אותן מול האור ונותנים להן לדבר אלינו. אמת ראשונה, אל תחנכו את ילדיכם להיות עשירים, חנכו אותם להיות מאושרים. אנו חיים בעולם האובססיבי לאושר. מגיל צעיר רבים לומדים שההצלחה נמדדת במשכורות, במכוניות, בבתים ובמותגים. אך הקשיבו לכך, אושר בכיס ללא אושר בלב יוצר עוני של הנשמה. אם נלמד את ילדינו רק לרדוף אחרי כסף, הם לנצח ישבו את עצמם לאחרים. אך אם נלמד אותם לרדוף אחרי שמחה, הכרת תודה, טוב לב ומשמעות, הם ידעו את ערכם של הדברים, לא רק את מחירם. מחירו של צעצוע הוא כסף, ערכו הוא החיוך שהוא מביא. מחירה של ארוחה הוא מטבע, ערכה הוא האהבה והחברה סביב השולחן. ומחירם של החיים נמדד בזמן, אך ערכם נמדד בטיב האהבה שחווינו. נהיה אנשים שמעבירים הלאה שמחה, אופי, חמלה וייעוד, כי זו הירושה שלעולם אינה מאבדת מערכה. אמת שנייה, איכלו את מזונכם כתרופה, או שתאכלו תרופות כמזון. כמה פעמים אנו מזניחים את הגוף שנושא אותנו דרך החיים, אנו דוחקים בו, ישנים פחות, אוכלים מהר ונמצאים ביותר לחץ, אך הגוף לוחש לפני שהוא צועק. חיים מאוזנים אינם מותרות, הם אחריות. מה שאתם מזינים בו את גופכם, את מחשבתכם ואת רוחכם, יקבע את כוחכם. אם נתייחס לארוחות כרגעים מקודשים, דלק לחיים, לא מילוי בין משימות, הגוף יגמול לנו בשנים של אנרגיה, בהירות וחיוניות. אך אם נזניח את בריאותנו היום, נשלם על כך מחר. אהובים, נכבד את המתנה שאלוהים נתן לנו, הכלי שבו אנו חיים. הזינו אותו, תנו לו מנוחה, כבדו אותו. אמת שלישית, אם אתה רוצה ללכת מהר, לך לבד. אם אתה רוצה ללכת רחוק, לך יחד. העולם מהלל עצמאות, אך החיים פורחים באמת בתלות הדדית. מסע לבד עשוי להיות מהיר, אך הוא בודד. מסע משותף עשוי לקחת יותר זמן, אך הוא עשיר. נוצרנו לקשר, לחברות, לקהילה, לשותפות. יד לאחוז בה בשעת חולשה, כתף להישען עליה בעצב, חבר לחגוג איתו בשמחה. הליכה יחד פירושה לשאת בעול, להרים זה את זה ולהתקדם בכוח משותף. זכרו, דרך החיים ארוכה, ואף אחד לא אמור ללכת בה לבד. אמת רביעית, לאף אחד לא באמת אכפת כמה חייך קשים. אתה הסופר של חייך. האמת הזו אינה מיועדת להישמע קשוחה, אלא לעזור לך להשתחרר. אנשים עשויים להזדהות, כן. הם עשויים לתמוך, כן. אך בסופו של דבר, העת בידיך. עברך עשוי להסביר אותך, אך הוא אינו מגדיר אותך. כאבך עשוי לעצב אותך, אך הוא אינו קולה אותך. אתגריך עשויים להאט אותך, אך הם אינם שולטים בך. כל יום חדש הוא דף ריק. כל החלטה היא משפט. כל הרגל הוא פסקה. ואופייך הוא הסיפור שנוצר. כתוב באומץ, כתוב בגבורה, כתוב בכוונה. אל תמסור את העת לפחד, לחרטה, למרירות, או לאנשים שמעולם לא הלכו בנעליך. אמת חמישית, הישגיך יהיו חסרי חשיבות ביום מותך. המוות תמיד מנצח, אז בחר כיצד לשחק את משחק החיים. בסוף החיים הגביעים מעלים אבק, התארים דוהים, מחיאות הכפיים נפסקות. בעמידה על סף הנצח, הדבר היחיד שנשאר הוא מי שנהיינו ואיך אהבנו.
המוות אולי מנצח ברגע האחרון, אך החיים מנצחים בכל רגע שבו אתה בוחר משמעות על פני כסף, נוכחות על פני פרודקטיביות וחמלה על פני השפעה. אם המוות מנצח תמיד, אז מטרת החיים אינה להימנע מהסוף, אלא לחיות את האמצע בצורה נאותה. נמדוד את ימינו לא לפי הישגנו, אלא לפי קשרינו, טוב ליבנו, אומץ ליבנו ושמחתנו. נשחק את משחק החיים לא כדי לברוח מן המוות, אלא כדי לרומם אחרים, לצמוח בחוכמה, לשרת באהבה ולהשאיר את העולם מעט מואר יותר משהיה קודם. הרהור מסכם. חבריי, מי ייתן ואמיתות אלו ישקעו עמוק בלבכם. לימדו אושר, לא עושר. התייחסו לבריאותכם כקדושה. לכו יחד, לא לבד. כתבו את סיפורכם באומץ, וזכרו, החיים קצרים, אך המשמעות ארוכה. נחיה לא ברדיפה אחרי מה שחולף, אלא בחיבוק של מה שנשאר. מי ייתן וימיכם יהיו עשירים בייעוד, מערכות היחסים שלכם מלאות חמימות, ולבכם מלא שלווה.